היום אנחנו נעסוק בנושא שידבר על אחד הנושאים ממכלול הנושאים שאותם מיסיונרים ויהודים משיחיים עוסקים ומדברים עליו. בנושא הזה אנחנו נבחח עד כמה הם בורים בידיעת התנ״ך, עד כמה הם מסלפים ומשקרים, וכל האמצעים כשרים כדי להעביר יהודים על דתם, כדי שיאמינו באותו האיש ישו. הם גם מפרסמים בכל הרשתות כל מיני סיפורים על ניסים שהיו על ידי אלו שיאמינו בישו, שאי אפשר לברר אם באמת הם קרו או לא קרו, או שסתם שילמו לבן אדם כך מהדולר, תספר סיפור יפה. הנקודה שנדבר עליה היום היא בעצם ההסבר של הפסוק בספר ישעיה פרק ז' פסוק י' ד'. הם משום מה מתעקשים לומר שישו, יימח שמו וזכרו, העיבור שלו הגיע כביכול מהקדוש ברוך הוא, הרוח הקודש נכנסה באמא שלו, מזה היא התעברה, ואחרי שהיא התעברה היא הביאה את ישו. אנחנו נלמד את הפסוקים ונראה שזה שטויות, וגם נגלה בעזרת השם את מה שמקובל במסורת היהודית מפי החתם סופר רבי משה סופר, לפני למעלה מ-200 שנה, יהודי קדוש שהביא את המסורת היהודית על אותו סיפור שהיה עם ישו, מאיפה הוא הגיע. המיסיונרים מנופפים בעובדה, יותר נכון בפסוק, בישעיה פרק ז' פסוק י' ד', האומר לכן ייתן אדוני הוא לכם אות, הנה העלמה הרע ויולדת בן וקראת שמו עמנואל. זה אומר, הכתוב בא והנביא מתנבא ואומר שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם אות, דבר מופלא, הנה העלמה הרע ויולדת בן וקראת שמו עמנואל. העלמה, כפי שהם מפרשים את זה, הכוונה בתולה, וכאן מתנבא הנביא ואומר, הנה העלמה הבתולה הזאת, כאילו אמא של ימח שמו וזכרו, היא תהיה בהיריון ויולדת בן וקראת שמו עמנואל. עמנואל, כביכול הקדוש ברוך הוא הגיע בעיבור הזה. זה השטויות שלהם והדברי נבזות שלהם. אם אנחנו מתבונן נראה שהם כנראה לא יודעים את הפירוש התנ"כי של המילה עלמה. עלמה פירושו בחורה צעירה, ילדה צעירה, לא בהכרח שהיא בתולה. באמת בספר בראשית פרק כ"ד פסוק מ"ג, שם מדובר על רבקה שעליה נאמר והיה עלמה היוצאת לשאוב, ושם באמת הכתוב אומר שהיא בתולה. אבל מנגד, אם אנחנו נשים לב בספר משלי פרק למד פסוק י"ט, אומר הכתוב דרך גבר בעלמה כן דרך אישה מנאפת. כאן הכתוב מדבר על החיבור בין הגבר לאישה, והדוגמה הכי אקסקלוסיבית הוא מביא דרך גבר בעלמה, דרך אדם שמקיים יחסים עם בחורה צעירה. אם עלמה הכוונה בתולה, אז בדרך כלל, בדרך כלל קיום היחסים לא קורה רק עם אישה בתולה. רוב הקיומי היחסים בעולם מתקיימים על ידי נשים שהן לא בתולות. אז למה שלמה המלך החכם מכל אדם לא ידע את הנקודה הזאת? בספר משלי, כשהוא רוצה להביא כמה דוגמאות של דרך העולם, כמו מי שיראה שם בפסוק י"ט, דרך הנשר בשמיים, הנשר אף בשמיים,
דרך נחש על עצור, הוא נמצא בין האבנים, דרך אונייה בלב ים, כל מקום לפי הרוב המקומות שהוא נמצא, ודרך גבר באלמה. אז אנחנו רואים, שוב פעם, דרך גבר באלמה לא הכוונה בבטולה. כי אם זה בבטולה, כמה הסיכויים שגבר מקיים יחסים עם אישה בטולה? יחסית לאותם נשים שהן לא בטולות, זה עשרות מונים. כי רק בפעם אחת היא בטולה, ואחרי זה כל החיים היא לא בטולה. לכן, הטעות הזאת שהם שכחו, אותם יהודים משיחיים, אותם מיסיונרים, והם מנפנפים בקרזה שישו, אמא שלו, הגיעה והתעברה מרוח הקודש, זה שטות. ולא רק שזה שטות, הם בעצם לא יודעים את הפסוק בספר משלי, הם מנופנפים בשאר פסוקים ששם אולי הכוונה שלהם גם בתולה, אבל זה לא הדבר המיוחד שעל מה פירושה בתולה. דבר נוסף אנחנו צריכים לדעת, בשנות 2000 היה כינוס של כמה וכמה כמרים, והכמרים הללו דנו בשאלה הקריטית, בוא נקרא לזה ככה, שאלה הקריטית, האם האימא של ישוע כלשונם הייתה בתולה או לא הייתה בתולה. ובכן, לפי הסטטיסטיקה שהם עשו, לפי הבדיקות שהם עשו, לפי מה שהיה נראה להם, התברר להם והם החליטו שלא, שהיא לא בתולה. זה אומר, המיסיונרים האלה והיהודים המשיחיים שממשיכים לנופף בזה, הם אפילו לא יודעים שכבר זה לא במוד הנושא הזה, שהאם האמא שלה הייתה בתולה או לא הייתה בתולה. לא. הדבר הזה נבע מרעיון שהעתיקו אותו בנצרות, מדתות וכתות אחרות, ששם לכאורה כדי להגיד שהמנהיג של כל הכת או כל העם, האדם המיוחד לא יכול לבוא באופן רגיל. אז חייבים להגיד שנכנס פה איזה רוח הקודש וכדומה. אנחנו נקריא לכם את הלשון שהחתם סופר מביא את זה, והביאו את זה גם הודפס בספר ירושתנו, ספר שני בשנת השסך עמוד עין ג', וגם בספר משיחי השקר ומתנגדיהם, מהדורה מורחבת עמוד 652 מערה 39, את המסורת היהודית על ישוע, יימח שמו וזכרו, שבעצם אנחנו נלמד מאיפה הוא באמת הגיע. וכך לשון הספר. היה איש אחד ושמו פפוס בן יהודה, והיה לו אישה אחת ושמה מרים. היא הייתה מרים קודם שניסית מגדלת שיער אנשים, והיא הייתה יפת מראה עד מאוד. ובעלה פפוס לא הניחה לצאת מביתו החוצה, וסגר דלת בעדה כי אמר פן יזנו הפריצים עמה. ויהי היום, ביום צום כיפור, עבר נגד חלונה הפריץ יוסף פנדירה הנוצרי. והוא היה יפה מראה, ובראותו כי אין איש בביתה עם קולו וצעק אליה, מרים מרים, עד מתי תשבי כלואה ותהי נשקפה בעד החלון? וענתה לו, יוסף יוסף, הוציאני. והלך יוסף והביא סולם, ויצאה מרים בעד החלון, וברחו שניהם מירושלים לבית לחם. ביום צום כיפור. ויגורו בבית לחם ימים רבים ואין איש מכירם. וישכב יוסף את מרים ביום צום כיפור ותהר ותלד לו בתקופת תמוז את יהושע הנוצרי. כאן אנחנו לומדים ומגלים שהמסורת היהודית שיהושע הנוצרי, אמא שלו לא התעברה מרוח הקודש, אמא שלו זינתה, אמא שלו הייתה זונה, הייתה אשת איש, ומהעיבור הזה יצא הממזר הזה, יצא הרשע הזה שכישף והסית והדיח את ישראל. וכיום יהודים תמימים הולכים אחרי אותו אדם שהקים את האמונה הנוצרית, שהקים את האמונה הזוועתית הזאת שגרמה אסונות נוראים והשמידה והרגה בשם הצלב, בשם הצלוב, מיליונים של יהודים. האומה הזאת
שכאילו היא אומה של חסד ורחמים, שרפה יהודים חיים באינקוויזיציה, שחטה יהודים, התעללה ביהודים, העבירה אותם על דתם, דברים נוראים עשו בשם הדת הנוצרית הזאת. אז איך כיום יהודים תמימים באים ומתפתים ללכת, מכיוון שמבלבלים אותם קצת עם ידע של פסוקים? יש עוד דרך ארוכה להוכיח שכל מה שהם אומרים זה סילוף. ההבנה המינימלית שלהם בידיעת התנ"ך שואפת לאפס. אנחנו נחזור חזרה לנושא שלנו. האם אמא של ישו הייתה בתולה או לא? אז אנחנו הוכחנו מהפסוקים שהפסוק על מה הוא בכלל לא כוונתו על אישה בתולה. יש דבר נוסף, אם אנחנו נשים לב, על מה נאמר בלשון נקבה. בלשון זכר, איך אומרים על מה בלשון זכר? אלם. אלם? על מה? המילה אלם מוזכרת בספר שמואל, א', פרק י' ז', פסוק נ' ו', שמה מובא שאול ודוד, שדוד יוצא לקראת הפלישתי, את כל הסיפור שם עם גוליית, ויאמר המלך, שאל אתה בן מי זה האלם, הוא שואל על דוד, מי זה האלם הזה? ככה הוא אומר לאבנר, תשאל אתה בן מי זה האלם. עכשיו מי שיודע, לא רק את התורה, מספיק גם את השפה העברית. אם על מה לפי אותם נוצרים, יהודים משיחיים, הכוונה בתולה, אז אלה מה הכוונה? בתול. בתול, אין כזה מילה בשפה התורנית, אין כזה מילה נכונה בשפה העברית, מכיוון שבתולה נקראת על שם הבתולים, ודבר הזה שייך רק אצל אישה, לגבר אין בתולים. ולכן לפרש אלם פירושו בתול, זה סילוף לא רק של התורה, זה סילוף גם של השפה העברית. זה מילה שהמציאו אותה בשנים האחרונות. אין לזה מילה כזו תורנית, כיוון שזה לא שייך, כי זה רק חלק ששייך באישה. לכן כשהם מפרשים על מה בתולה, הם הסתבכו מה הכוונה האלם. כוונה בתול, אין כזה דבר. דבר נוסף שהם אומרים והם רוצים להוכיח שבאמת על מה הכוונה בתולה, כיוון שהכתוב אומר לכן ייתן אדוני לכם אות, אות זה הכוונה מופת. ואם הכוונה פה על מה, הכוונה אישה רגילה שבדרך קיום יחסים רגיל בין איש לאשתו, על ידי זה יבוא הילד, איזה מין אות זה? איזה מין מופת? אלא ודאי הם מחליטים שהכוונה היא אישה בתולה, שמרוח הקודש או אלוקים נכנס בה, ומזה הגיע הילד. מצטער לומר, אבל הבורות שלהם, גם אם הייתה מגיעה לאפס, הם לא היו נופלים בטעות הזאת. למה? כי הכתוב בעצמו מספר מה האות והמופת שיהיה עם הילד הזה. אם הם היו ממשיכים סך הכל את פסוק הבא, הם דיברו על פרק ז' בישעיה, פסוק י' ד', ובפסוק ט'ו', שמה הכתוב מפורש אומר מה האות, וזה לשון הכתוב, פסוק י' ד' אני מתחיל, לכן ייתן אדוני לכם אות, הנה על מערה ויולדת בן וקראת שמו עמנואל, ובפסוק ט'ו' הוא אומר מה האות, חמאה ודבש יאכל לדעתו, מאוס ברע ובחור בטוב. מגיל קטן הוא כבר לא יצטרך לנוק, לא יאכל מטרנה, לא יאכל דייסה, חמאה ודבש יאכל, הוא כבר גדול כביכול יהיה, ויוכל למאוס ברע ובחור בטוב. אתם שמים לב? אתם שמים לב לאבילות שהם פשוט לא קראו את פסוק הבא. זה נקרא סילוף. הם באים, לוקחים פסוק, ומראים רק אותו. כל מי שיפתח את התנ"ך ויעקב, יראה שכל הפסוקים שהם אומרים הם סילופים. כל הפסוקים שהם אומרים, הם אין להם שום אחיזה במציאות, גם לא במינימום המקראי. ולכן רבותיי, ולכן, אל תפנו אל האלילים.
אל תלכו, תלכו אחרי האנשים שמחפשים בורות נשברים, אחרי האנשים שאין להם, אין קשר בינם לבין התנ"ך ולא כלום, חוץ מלקחת את התנ"ך ולעשות ממנו עיסה דביקה ולהדביק איתו יהודים תמימים, אין להם שום דבר שהם מקיימים. לכן רבותיי, כולנו, איש את רעהו יעזורו לאחיו יאמר חזק. נחזק אחד את השני, לא ליפול חס ושלום ברשת, ברשת החלקלקה הזאת שהם מנסים ומפתים בכל מיני דרכים. אנחנו מאמינים בהשם אחד ושמו אחד, ובמשה רבנו ובכל הנביאים, ולא חס ושלום ביהושע הנוצרי שכישף והסית והדיח את ישראל.